אתה יודע מה, לפני שנדבר ונרד לרזולוציות של מה המשלחות ומה זה אומר, כמה מילים פרי סטייל שלך על באמת נפילתו של ראיסי אתמול. ברכות חמות למדינת ישראל ולעם ישראל, צריכים ללמוד לשמוח על נפילת אויבינו. כן. פשוט מאוד. ושמחים, יש מי שאמר אפילו שהגזמנו עם השמחות, כי בסופו של דבר... לא, ממש לא. אני מאחל לעם ישראל לראות עוד הרבה כאלה מחר, מחרתיים, שבוע הבא, עוד שבועיים. כן, אולי חמינאי. ותמוד יהיו בשמחות. הבורא לא צריך רעיונות איך לעזור לנו. עוד עושים יפלו. לא לפחד. אנשי מה שם יתפוצצו, כמה שיותר. אז בואו באמת... אני אשמח גם בשמחת עמי. אז בואו נדבר רגע באמת על ההשלכות של נפילת ראיסי. אומרים, אין יותר מדי השלכות משמעותיות, בסופו של דבר הוא לא מחליט על המדיניות, אבל אני רוצה לבדוק איתך, בכל זאת אנחנו מדברים על בחירות באיראן תכף. אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד חלקים שם ששמחים והיו יכולים לנצל את האירוע הזה להפיכה משטרית. קח אותי לכל מיני אפשרויות בכל זאת שהדבר הזה משפיע יותר ממה שאנחנו חושבים. נתחיל מהלא. חיסלו את בן לדן, אבל אי אפשר לחסל את טלבן. טלבן היום שולט על אפגניסטן אחרי כל כך הרבה הפצצות, כי זה אידיאולוגיה. חיסלו את קאסם סולימני, אבל לא הצליחו לחסל את כוחות קודס, כי החליפו את סולימני לקאייני, וכוחות קודס זה תפיסת עולם, אידיאולוגיה זה סיסטם. חיסלנו את מוסאווי, החליפו אותו לנסראללה, כי חזבולה זה תפיסת עולם. בסיסטם שעובד. לכן, נפילות האלה, עם הבעת שמחה שלי, נשאיר את זה בצד, לא משפיע על רפובליקה האסלאמית של איראן. היו המון חיסולים כאלה על אדמת איראן, מחוץ לאיראן, חיסולים של מדעני גרעין אפילו הרבה יותר משובחים מזה, אבל היום המשטר האיראני עומד על 85%, 90% השארת אורניום. לכן חיסולים מסוג זה לא עוצר תפיסת עולם. זה חלק הראשון. חלק השני, הפיכות, מהפכות וכל מיני דברים כאלה, 30%, פחות או יותר, הם מתנגדי משטר באופן מהותי ויסודי. זאת אומרת, שוללים את זכות קיומה של הרפובליקה האסלאמית של איראן. 30% האלה אף פעם לא הצליחו להניע את איראן להפלת המשטר, כי יש נגד 30% החילוני, ליברל, מתנגד משטר, מתנגד לסכום קיומה של הרפובליקה האסלאמית, מנגד יש 30% תומכי משטר, שבאש ובמים עומדים לצד המשטר. 30% השני יוצא לרחובות, מדכא את 30% הראשונות. 40% באמצע הוא מסורתי באיראן, קוראים לזה שכבה אפורה, שהמסורתיים לא מזדהים עם המשטר, לא מחפשים את כל ההרפתקאות באזרבייג'אן וסוריה ולבנון וכדומה, רוצים נכון? רוצים לחיות. רוצים לחיות, אבל גם לא מזדהים עם החילוני-ליברל. לא מחפשים עכשיו את חיי מיני וויסקי וברים וג'אזים והתמערבות. תנו לי לחיות בשקט. לכן תמיד נשארים על הגדר. אז גם במבט של הפיכה ומהפכה וכדומה, גם לא, לא תהיה. מה כן? בחירות. זה עניין מאוד של... נגיד, מדעי מדינה, זה סיסטם שצריך לבחור מישהו אחר במקומו. מעבר לזה, לא יהיו שינויים. אולי עיכוב בגרעין האיראני, בכל זאת, יש לנו עכשיו עוד כמה עניינים להתעסק בהם? אחד, נשיא הוא לא אחראי על עיכוב או קידום של העשרת אורניום. שתיים, נשיא הוא לא המדען שיושב על סנקציפוגות. נשיא אין לו יד, לא בכן של העשרת אורניום ולא בלא של העשרת אורניום. בדיוק בדומה לשחמט, איראנים שיושבים בשחקים, או המשחק שחמט, פיל, סוס, חייל, מלך, מלכה, הכל, הם שחקנים בשחמט. מי שמשחק שחמט, ברור לו שהוא מאבד חייל, ברור לו שהוא מאבד סוס, ברור לו שהוא מאבד... אבל שאלה אם ההתעסקות עכשיו, באובדן הזה של שר החוץ ושל... אז מחליפים. אבל ההתעסקות בהחלפה לא תעכב טיפה? מה יתעכב? מי מאשיר אורניום? איראן. מי? המדענים. המדענים של איראן. למה צריך לעכב את המדען? המדען מקבל משכורת והוא צריך להמשיך בהעשרת אורניום. אתה אומר, בקיצור, רק שמחה שעוד... לצורך הדוגמה, להבדיל אלף הבדלות, האם פטירת בן גוריון גרם למדינת ישראל לעצור לרגע? הוא לא נפטר בזמן שהיינו במלחמה. לצורך הדוגמה. כן. אוקיי, לא בגלל המלחמה, בכלל, האם תפיסה ציונית נעצרה כמייסד של מדינת ישראל נפטר? לא. כן, הבנתי אותך.
אוקיי, אז אני רוצה ברשותכם, היינו חייבים את התייחסותו של אליהו באמת לעניין הזה, בכל זאת מומחה לענייני איראן ופרשן בנושא הזה, אבל אני רוצה לחזור לדבר שדיברנו עליו לפני שאליהו הצטרף אלינו, ושמענו כאן מקודם, והוא בעניין האמונה. גם אליהו דיבר על האידיאליזם, על הסיסטם, כשהאמונה היא שיטה, ואצלנו, במקום שאנחנו ניתן את המענה, שגם אצלנו האמונה היא שיטה, אנחנו שומעים על לוחם שהודח מתפקידו כשבר כלי מטבח בח'אן יונס, אנחנו שומעים עונש על חייל שקרז שמע ישראל חלילה במסגד. איך נענה לאמונה הזו, אם לא באמצעות אמונה, אליהו? אחד, אני בעד עונש לחייל. אתה בעד עונש לחייל? אני בעד. כי? לא בגלל שאני דואג לכלי של המטבח של צד השני, אלא בגלל שיש דברים שצריכים לעשות נקי בשקט ולסיים. אוקיי, מפאיניקים עשו פי אלף יותר מזה, ובן גוריון אף פעם לא העלה ציוצים ולא כלום. יש דברים שצריך לעשות נקי ובשקט. אזרבייג'נים גירשו לפני כמה חודשים 100,000 ארמנים מביתיהם. טרנספר מוחלט עשו. מישהו ראה סרטונים? מישהו ראה ציוצים? יש דברים צריך לעשות בשקט וללכת. אני תמיד אומר בדיוק כמו שחמט. שני אנשים יושבים, משחקים שבועיים, שלוש שבועות, לא מוצאים מילה מהפה. אין אוהדים, אין רעש. בסוף צד אחד רוצח את המלך של צד השני, לא מתרגש, לא מתלהב, קם, לוחץ יד והולך. מי שרוצה לנצח את הברברים האלה, פשוט מאוד שישמיד אותם בשקט. בלי טלפונים בשטח, בלי וואטסאפים, בלי הבעת התרגשות, בלי יופי, בלי טופי. תעשו את העבודה שלכם בשקט במגרש הזה, תסיימו את המלאכה ותצאו.